יכול להיות, אני רוצה להגיע שנגיד המים יהיו יותר נקיים. אל תדבר בדימויים, תגיד מה שאתה רוצה, מה אתה רוצה? אני רוצה להגיע למצב תודעתי יותר נוח. יותר מה? יותר נוח. אני אומר לך, אם אתה מהיום מתחיל לשבת על כזה בבית יותר נכון, תראה מצב תודעתי יותר נוח. לא, ולחיות את החיים. אתה כבר חי את החיים. לחיות את החיים ולהיות במצב תודעתי יותר נכון. תחיה את החיים ותשב על כזאת יותר נכון. אוקיי. זה מה שאתה מבקש, תבין, הסיבה שעד היום לא מצאת את מה שאתה מחפש זה בגלל שאתה מבקש דברים מוזרים. אני רוצה מצב תודעתי יותר נוח, אז תראה סרט טלוויזיה, הומור, אומר לך מצב תודעתי יותר נוח. מה אתה רוצה עוד פעם, מה התחלה, מה אתה רוצה? אני רוצה, איך המצב תודעתי? אני רוצה... מה זה ייתן לך מצב תודעתי יותר נוח? תקשיב, אתה חושב, okay, אתה חושב רוצה... בצורה עקומה. תקשיב, okay. אתה אומר, אני צמא, אני רוצה לא להיות צמא. זה מה הוא יודע. יש לך אומר, לא, אני צמא, אני רוצה לקנות מים, בשביל שאז אני אוכל לשתות אותם, בשביל שאז אני ככה, בשביל שאז זה ככה, ואז אולי אני לא אהיה צמא. תגיד מה אתה רוצה. תגיד את הדבר שאתה לך אותו אתה מרוצה, זהו, אתה נותן לי את זה אתה מרוצה. אני אתן לך להבין אם יש מצב תודעתי יותר טוב, תהיה מרוצה? לא. לא, ואם אתה תשאף למצב תודעתי יותר טוב, אתה תהיה מרוצה? לא. אז מה אתה תהיה מרוצה? אני רוצה להגיע למצב... אם תגיע לשם, תהיה מרוצה? כן. יפה, מה הדבר הזה? אני רוצה משהו שמשלב... הנה, עוד פעם אתה הולך עקום. תגיד מה אתה רוצה? אתה רוצה משהו שמשלב את זה ואת זה ואת זה, ואם אליך אתה בטוח תהיה מרוצה, יכול להיות שגם לא תהיה מרוצה? שאני אהיה מרוצה. יכול להיות שאולי לא תהיה מרוצה אבל? אתה בטוח שתהיה מרוצה? יכול. אז תגיד מה אתה רוצה? אני רוצה. אתה מבין אותי? מה אני מנסה להגיד לך? שאני לא אתלונן על המצב הקיים. ואם לא תתלונן על המצב הקיים, אז לא תתלונן יותר על המצב הקיים? לא. אוקיי, אתה לא רוצה להתלונן בכלל על המצב הקיים? לא. אוקיי. אוקיי. אז מה אתה רוצה? אני רוצה מצב תודעתי. עוד פעם, מצב תודעתי. מה אכפת לך אם זה תודעתי או מצב לא תודעתי? אם זה מצב, תקשיב, אם זה מצב, תקשיב, תקשיב. ואם זה מצב שאתה לא מתלונן על המצב הקיים, אבל זה לא מצב תודעתי, זה מצב חוץ תודעתי. זה בסדר? אני מסביר לך עוד פעם, אתה מנסה, תקשיב לי, אתה מנסה לטפס על הגדר, הסיבה שאתה לא מצליח זה כי אתה סוחב איתך דברים שלא צריך לסחוב איתך. אתה לא ממקד את המטרה, אתה מביא מטרה לא ממוקדת. אל תגיד אני רוצה מצב תודעתי שבו ככה וככה, תגיד מה אתה רוצה. מה אכפת לך אם זה מצב תודעתי, ואם זה מצב רגשי ולא מצב תודעתי? מצב רגשי? כן. יש משהו שהוא לא, יש מצב שהוא לא מצב תודעתי? לא. אז למה אתה צריך להגיד לי מצב תודעתי? שתבין ש... שאני אבין? כן. אני מבין. ש... אתה רוצה שעל האריזה נכתוב לא, מצב תודעתי? לא, כן. זה לא שתחשוב לך? כן. בשביל החשבונית, אה? כי זה לא משהו חיצוני. משהו פנימי. ואם זה יהיה משהו חיצוני, שגורם לך לא להתלונן יותר, אכפת לך? אז למה אתה מגביל את עצמך למצב תודעתי? תתמקד במטרה, אל תחליט איך זה צריך לקרות. זה ישפיע על זה. בתנאי שזה ישפיע על המצב התודעתי. מה אתה רוצה? ואם זה לא ישפיע על המצב התודעתי, אם התודעתי ישפיע על משהו אחר, או משהו אחר יגרום לך לא להתלונן יותר, זה בסדר? כן. אני מסביר לכם, הסיבה שבן אדם לא מצליח למצוא את התשובה, לא מצליח למצוא את העושר או מה שזה לא יהיה, זה כי הוא חושב שזה צריך לבוא בצורה מסוימת. הוא אומר, אני מחפש מצב תודעתי, אני מחפש להבין משהו מסוים. אז אתה לא בכיוון הנכון, אתה תגיד מה אתה רוצה, ואז יכול להיות שתגלה, אם תראה מה אתה רוצה, יכול להיות שתגלה שזה כבר פה בכלל, אתה לא צריך להגיע לאיפשהו. אבל בראש, כשהוא אומר, אני רוצה מצב תודעתי, הוא אומר לעצמו, אוקיי, זה איפשהו שם. אני מסביר לך שהפתרון
לכל הפרדוקס שאתה נמצא בו, הוא בכלל במקום שאתה לא צפוי. הוא במקום לא צפוי בכלל. הוא לא חייב להיות בתודעה. לא משנה, הוא במקום לא צפוי, שאתה אפילו אם אני אראה לך אותו, אתה לא תראה אותו. אתה נמצא בדיוק מאחורי הגב שלך, כשאתה מסתובב, זה כאילו זה תמיד מאחורי הגב. עכשיו, אני מסביר לך שכשאתה מגדיר, שימו לב, אני מסביר, הוא אומר, הוא רוצה להיות מאושר, נניח. הוא רוצה משהו, הוא קורא לזה אני רוצה להיות מאושר, אז הוא אומר, אני רוצה להשיג את זה כדי להיות מאושר, אני רוצה להשיג את זה כדי להיות מאושר, כל מיני כאלה. אבל במוח שלו הוא מתפקס על איך הוא רוצה להיות מאושר, לא על מה הוא רוצה. כי מה הוא רוצה, הוא עוד לא יודע מה הוא רוצה. הוא רוצה, אבל הוא יודע מה הוא חושב שאם יהיה לו, אז הוא יקבל את מה שהוא רוצה, למרות שהוא עוד לא יודע מה הוא רוצה. עכשיו, אני מסביר שזה מרחיק את הבינה מהרצון, מהשגת הרצון. אתה צריך להבין מה אתה רוצה. אבל שיהיה בדיוק. מה אתה רוצה? נשאר במה מה, אתה רוצה. אני חושב ש... כשאתה אומר לי, אני רוצה מצב תודעתי, זה מילים מיותרות, אתה סתם מסבך את התהליך. תגיד, מה אתה רוצה? אני רוצה... מה? למה? כי אם זה לא יהיה תודעתי, אז? אני לא ארגיש את זה. יפה, אז מה חשוב לך? להרגיש את זה. אז תגיד, אני רוצה להרגיש את זה, מה אכפת לכם זה תודעתי או לא? אתה הבנת אותי? מה הבנת אותי? שאני רוצה להרגיש את זה, ו... אתה תגיד את מה שאתה רוצה, לא איך. אל תגיד לי איך, תגיד מה אתה רוצה. אתה רוצה להרגיש את זה? תגיד, אני רוצה להרגיש את זה. בסדר, אבל אל תגיד, אני רוצה מצב תודעתי, כי זה מיותר, זה סתם אינפורמציה מיותרת. אני רוצה להרגיש. או, יפה, מה אתה רוצה? אני רוצה להרגיש. תחושה שאני לא מתלנן על המציאות. למה אתה רוצה להרגיש תחושה שאתה לא מתלנן על המציאות? משום שאני אפסיק להתלנן על המציאות. אז מה אתה רוצה? ואם אתה תרגיש תחושה שאתה לא מתלנן על המציאות ותמשיך להתלנן על המציאות, זה יספק אותך? לא. מה אתה רוצה? אתה הולך סחור סחור, מה בסוף, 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 מה זה אמור לתת לך בסוף? אני רוצה לא להתלונן על המציאות. אוקיי. אתה מתלונן על המציאות? יש לך תלונות? כן. איזה תלונות? תקשיב, בוא נעצור פה לך. אוקיי, רגע, רגע. טוב, זה לא בעבר מה שאני רוצה. אז מה אתה רוצה? טוב מאוד, יפה. עד שהוא הגיע למה שהוא רוצה, הוא אמר את זה בצורה הכי פשוטה, אומר לא, זה לא מה שאני רוצה, אני רוצה משהו אחר. אוקיי, בוא נמשיך, נעשה עוד סיבור. אני רוצה. אני רוצה. מצב. מצב ש... ואם זה לא יהיה מצב? לא מצב, תחושה. ואם זה לא יבוא בתחושה? אחד לא יבוא בתחושה. איזה עוד אפשר להיות יש? משהו שהוא לא תחושה, משהו שהוא מחוץ לתחושות. אין משהו מחוץ לתחושות. טוב, טוב, מה אתה... אז למה אתה צריך להגיד איזה תחושה אם אין משהו מחוץ לתחושות? אני אמר לך עוד פעם, אתה עושה צחוק. שלביך. מה? כי זה... אני רוצה תחושה ש... ש? שאני מבין שאין משהו יותר טוב. אתה רוצה תחושה שאתה מבין שאין משהו יותר טוב. כי מה זה אמור לתת לך? כן, מסתפק במציאות. מה? מה אתה רוצה? לא, אני רוצה... לא, תביא לו כסמן. אני רוצה לא להתלנן על המציאות. זה מה שאתה רוצה? בסוף, בסוף, אחרי כל הסיפורים שאתה רוצה, אתה בסך הכל לא רוצה להתלונן. אתה כאילו יש לך תלונה על המציאות. למה אני מתלונן על המציאות? זאת התלונה שלך. אתה מתלונן על זה שאתה מתלונן? כן.
יכול להיות שבעצם התלונה היחידה שלך על המציאות זה למה אתה מתלונן עליה? אוקיי, עכשיו אני שואל עוד פעם, אז מה אתה רוצה אמרנו? אני רוצה לחיות ו... לחיות, הנה, לחיות. בבקשה. תגיד לי, אחד ועוד אחד, כמה זה? יש לך, אם אני מעיר אותך באמצע השנה, שואל לך כמה זה אחד ועוד אחד? אתה יודע כמה זה? כן. יפה, ואם אני... ואם מסמימים אותך ושואלים לך כמה זה חבר לך, אתה יודע כמה זה? כן. לא בטוח. אוקיי. לא בטוח. מה שאני בא להגיד, אני שואל אותך מה אתה רוצה, אתה צריך אינסטנקטיבית לדעת את התשובה ולשלוף אותה. בלי ללכת לי, אני רוצה לחיות, אני רוצה תחושה. תגיד כבר מה אתה רוצה. בן כמה אתה תגיד לי? 26. ואתה עוד לא יודע מה אתה רוצה? מה עשית פה עד היום? אני רוצה... אם אתה לא תגיד, אם אתה לא תגלה מה אתה רוצה בגיל הזה, אתה תמשוך את זה איתך עוד הרבה שנים קדימה. למה פה? למה פה? שים את זה שם. אני רוצה... טוב, אני רוצה לא להתנהל. זה מה שאתה רוצה? איך נבדוק? בוא נעצור פה, בוא נעצור. עכשיו, איך אפשר לדעת אם זה מה שאתה רוצה או לא? איך נדע? בשם מה? לא, שנייה, אבל איך נדע? נגיד לבדם בזה. לא, אבל שנייה, נגיד, בדיוק, נגיד שהוא אומר לי, אני רוצה להיות מאושר, נגיד. ואם תהיה מאושר אז, מה זה ייתן לך? אז הוא יגיד, אז נהיה מאושר, נגיד. לא, שנייה, אבל השאלה היא, טוב, אני אתן, אני אגיד משהו רע. איך אתה יכול לדעת אם זה מה שאתה רוצה? בוא נגדיר, איך תדע האם מה שאתה חושב שאתה רוצה אותו? תשאל את עצמך, האם כשאני אקבל אותו, האם אני אמשיך לרצות עוד דברים או לא? כאילו, האם אני... האם סיימתי או שאני אמשיך עוד? כי אם אני אמשיך עוד, אז עוד לא קיבלתי את מה שאני רוצה. ואני אחדד את השאלה עוד יותר. אם אני אקבל את מה שאני אומר שאני רוצה, האם יש אפשרות שאחר כך אני אמשיך לחפש עוד? אם כן, אז עוד פעם לא פתרנו. נגיד שאתה אומר, אני רוצה להבין. אוקיי, ואם תבין, יכול להיות שעדיין תרצה עוד דברים? כן, אז זה לא פתר את הבעיה. אבל אם לא תתלונן על המציאות, האם יכול להיות שעדיין תתלונן על המציאות? לא. אז זה אומר שזה מה שאתה רוצה. הבנת? כן. מה הבנת אותי? שאם... איך אפשר לדעת, איך אתה יכול לדעת אם מה שאתה רוצה, אתה רוצה אותו? אם אני אקבל את זה, אם אני עדיין ארצה עוד משהו? האם יש אפשרות שאני ארצה עוד משהו? אם יש אפשרות שאני ארצה עוד משהו, אז זה לא מה שאני רוצה בדיוק. נכון, עכשיו. עכשיו, להגיד אני לא רוצה להתלונן על המציאות, זה כמו להגיד אני לא רוצה לרצות עוד משהו. הבנת? להגיד אני לא רוצה להתלונן, כאילו אם לא תתלונן, אז לא תתלונן. כאילו זה כבר ההגדרה שלו, היא אותו דבר. מה שאני רוצה זה לא לרצות שום דבר? לרצות... להתלונן ולרצות זה אותו דבר? כן. אוקיי. יותר ממה שיש. עכשיו בוא נחשב ביגון. עכשיו השאלה היא כזאת. למה הוא קודם לא היה לו נעים? למה כל פעם שהוא הגיע לי אני לא רוצה להתלונן על המציאות? למה הוא ברח מזה? מי יודע? כי הוא לא ימי שזה יפתרון. לא, אבל הוא ביקש פה עוד בקשות קודם. אני רוצה ככה ורוצה ככה ורוצה ככה והוא הגיש איתם בנוח. גם שהוא אין לו פתרון. אבל איך שהוא אמר, טוב, אני לא רוצה להתלונן על המציאות, הוא אמר לו, לא, זה לא מה שאני רוצה. אתה יודע למה? לא, שנייה פעם. הוא אמר, אני רוצה לדעת מה המצב התודעתי האופטימלי וכל מיני סיפורים ועניינים. הוא הרגיש עם זה בנוח. מה שעשינו מיפוי, אני לא רוצה להתלונן למציאות. ואיך שהוא הגיע לזה, אמר, לא, זה לא מה שאני רוצה. זה לא נראה אפשר. כי התמספק לו את הרצון. אבל שאר הדברים לא נכון, אבל שאר הדברים, ושאר הדברים כן אפשריים. ולהגן למצב התודעתי האופטימלי זה כן אפשרי. כן. יותר מלא להתלונן למציאות. אם מישהו הגיע לזה, אז כן. יותר מלא להתלונן למציאות. לפי מה אתה יודע שיותר אפשרי להגיע למצב התודעתי אופטימלי ולהתלונן למציאות זה לא אפשרי להגיע? לא להתלונן זה לא אפשרי? כי אם מישהו בן אדם אחד הגיע לזה, אז גם אני יכול להגיע. ואתה יודע שמישהו אחד הגיע למצב תודעתי אופטימלי? כן, מישהו הגיע לזה. אוקיי. וללא להתלונן למציאות, אף אחד להגיע לזה? זה לא בטוח. לפי מה אתה החלטת שאתה אומר לחלל בצד שמאל הגיעו, לחלל בצד ימין לא הגיעו? איפה אתה יודע? שניהם רחוקים. זה דרגה יותר גבוהה. לא להתלונן על המציאות.
אז לכן אמרת שזה מה שאתה לא רוצה? כי בערך שהגעת עליו, כי אותו, אם הוא יותר גבוה, אז איך שהגעת עליו אמרת, לא, לא, אני לא רוצה את זה, אם זה יותר גבוה, אז אתה יותר רוצה את זה. כי נראה לי, כי זה נראה לי בלתי אפשרי. לא יודע, שאלנו מה אתה רוצה, לא מה אפשרי או לא אפשרי. אני לא יודע למה. טוב, מי יודע למה הוא ברח כשהוא אמר, אני לא רוצה להתלונן על המציאות? הייתה מלא לו את הרצון, אבל הוא נאחז בצורה מסוימת בשביל להשיג צורה אחרת מסוימת, שתגרום לו להרגיש את הרצון. שנייה, הוא אמר, אני רוצה את זה, והוא הגדיר את מה שהוא רוצה בהמון הגדרות. הוא לא רוצה את ההגדרה הזאת, למה? זה כמו שאני רוצה בחורה מסוימת ומנסה להשיג, פתאום אתה נותן לי אותה, ואז נגמר הרצון. הוא לא רוצה את זה, הוא לא רוצה את המצב הזה, הוא רוצה עדיין, שידעתי, לא מעניין. אבל למה הוא לא רוצה את ההגדרה הזאת? הרי באותו מידה גם הגדרה אחרת הוא יכל לא לרצות, כי אם אני אתן לו את זה, אז הוא לא רוצה, אז הוא יפסיק לרצות. הוא לא רצה להגיע לסוף בעיניי, ככה נראה לי. לא, זה ברור, זה ברור, אבל אני אומר משהו אחר, אבל אתה חושב בגלל זה? אבל מצד שני, כל נקודה מבחינתו הייתה הסוף. כאילו, כל פעם שהוא אמר, זה מה שאני רוצה, הוא בסיכון שאם יתנו לזה, הוא יפסיק לרצות. הוא רצה משהו לשם משהו. כל הזמן הלך... כן, אבל הוא לא ידע את זה. כאילו, אני מבחינתי ראיתי פה משהו אחר. פשוט לא היה לו נעים להגיד שהוא מתלונן על המציאות. להגיד, אני רוצה אושר, רק רוצה אושר. אתה רוצה לשדרג. תאמין, להגיד, אני לא רוצה להתלונן על המציאות. אז אל תתלונן על המציאות, מה אתה רוצה כאילו? זה כמו אתה בא למישהי, אומר לך, מה אתה רוצה? אני רוצה לא להתלונן עלייך. כאילו, מה אתה רוצה? אתה אומר לה, אני רוצה ככה, רוצה ככה, זאת מבינים. אני רוצה שתעשי ככה, רוצה את זה, אבל לא, אני רוצה לא להתלונן עלייך. כאילו, מה אתה רוצה ממני שאתה רוצה להתלונן? אתה תתלונן. אבל זה מה שקשה. לא, הוא רוצה לקבל את המציאות ועדיין לא להתלונן עליה. לא, אל תסבך, אל תסבך, אל תסבך, אל תסבך. כל אחד גם רואה את ההשתקפות שלו, בסדר? כל אחד רואה, אם אני תשאל את זה ככה, אני אומר לך משהו, הוא בניסוח, הוא מבחינתו בא, אתה איתנו? אני יודע. ממה? מה בניסוח? אז אני אסביר לך, הוא, בהתחלה, הוא בא בגישה של אני רוצה להיות מאושר, אני רוצה את זה, עכשיו אני בא, כאילו, לוקח אותו בתמימות. הוא רוצה להיות מאושר, רוצה מצב תודעתי יותר טוב, אני זורם איתו, אבל איך שמגדיר, וכל פעם הוא הולך, אני לא רוצה להתלונן, אני לא רוצה להתלונן, אני לא רוצה להתלונן, אבל כשאומרים לו, אוקיי, אז מה אתה רוצה? אני לא רוצה להתלונן. אוקיי, לא, אז אני לא רוצה את זה, אני רוצה משהו אחר. למה? כי זה כאילו לא נעים. זה לא, כי זה לא, מוציא אותך לא בסדר. כשאתה אומר, אני רוצה אושר, כאילו, בסדר, אני רוצה אושר, יש איזה אושר, אני רוצה אותו. כשאתה אומר, אני לא רוצה להתלונן, אז אל תתלונן. מה אתה רוצה, כאילו? כאילו, אשמה עליו, כאילו? כן, כאילו, זה לא נעים להגיד, מה, אני מתלונן, מה, לא נעים. דרך אגב, דרך מה שהיה איתו עכשיו, היה עם אותו אחד שישב שם, עם הווידאו של המחשבות הטורדניות. מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה? אוקיי, אני לא רוצה להרגיש רע. רני, אני לא רוצה את זה. אוקיי, איך שבאנו לזרום על זה? לא, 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 אני לא רוצה את זה, רוצה משהו אחר. מה קרה? כי זה לא נעים. לא נעים להגיד, תקשיב, אני מרגיש רע, לא רוצה את זה. לא נעים. אז אתה אומר, לא, אני מה פתאום, אני לא מרגיש רע בכלל, לא מתלונן. אני רוצה שדרוג, אני רוצה הטבות, זה לא תלונה בכלל. יש גם קטע שאם תמלא לו את הרצון, אז הוא בבעיה. הוא תמיד רוצה שהרצון לא בדיוק יתמלא. את זה אנחנו יודעים, אבל זה לא ההיבט עכשיו, הוא לא ביטא את זה עכשיו. הוא לא ביטא את זה עכשיו. אתה יודע שזה זה, ולא המחשבה שזה בלתי אפשרי בעיניו. מהסיבה שהוא לפני כן הציב מטרות שהן בלתי אפשריות באותו מידה. בעיניך. בסדר, אני מסביר לך. הוא אמר, אני רוצה להגיע לחלל בצד שמאל, אני רוצה להגיע לחלל בצד ימין. שניהם זה בלתי אפשרי. Okay. כשהוא שאל, מה המצב התודעתי האופטימלי שבן אדם יכול להגיע אליו? כאילו, זה גם כן, למה זה יותר אפשרי כאילו? זה חבר לך באמת שזה משהו לזה. איך הגעת? אחר כך תשמע את ההקלטה, תראה איך הגעתי. נו? אולי... אפשר לנתח את זה, אבל זה... Okay. אתה רוצה שננתח את זה? לא, לא, לא. בוא ננתח את זה. הוא לא ביטא קטע של אני לא באמת רוצה לקבל את מה שאני רוצה. Okay. עובדה שבהתחלה כשהוא שאל שם וניסיתי לנפנף אותו, אז הוא התעקש, לא, לא, אני רוצה את זה. Okay. כאילו, אוקיי, בסדר, שאלתי אותה רק למה. עשינו מיפוף, הוא גם זרם עם זה, הכל היה בסדר, זרם, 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 עד שהגענו להגדרה מסוימת שלא שאלתי אותו, אז הוא אמר, לא, לא, אני לא רוצה את זה. עכשיו, אם הייתי יוצר קודם, נגיד שהוא שאל אותי מה זה אושר, קיבלתי את השביל, אמרתי לו,
אם הייתי אומר לו תשובה, אושר זה ככה וכך, הוא היה מקבל את זה, הוא לא אומר לי, לא, אני לא רוצה אושר. אבל כשהוא אמר, נגיד, אני רוצה אושר, אם הייתי אומר, אוקיי, אושר זה ככה וככה, הוא אמר, לא, לא, אני לא רוצה אושר, לא. אבל כשהגענו להגדרה מסוימת, הוא אמר, לא, אני לא רוצה את זה. הוא כאילו הרגיש לא בנוח להגיע להגדרה הזאת. הוא כל הזמן ניסה לברוח מנה. כי בהגדרה הזאת המסוימת, האחריות היא עליו? כי זה לא נעים להגיד שאתה מתלונן על המציאות. קודם כל זה לא נעים להגיד, אני מתלונן על המציאות. זה לא נעים, זה כאילו מה, אתה... מה רע לך? זה כאילו להגיד רע לי. כאילו זה תלוי בו גם. לא, נכון. אז דבר ראשון, זה כאילו להגיד רע לך. דבר שני, זה כאילו להודות שיש לך... כמו שאתה אומר, אני מתלונן. כאילו, אז מה, אתה מתלונן על זה שאתה מתלונן? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה להגיד? רציתי להגיד שאולי יש את האופציה שהוא רצה א', ב', ג', ד', וכשהוא רצה, דיבר על להתלונן כלפי המציאות, אז אולי הוא אומרים, רגע, אם אני רוצה את זה, אני כל זאת מתלונן על המציאות. אה? לא, לא, אתה לא היית פה מההתחלה. לא? לא, שאלנו, למה אתה רוצה את זה בשביל זה, ולמה אתה רוצה את זה בשביל זה, ולמה אתה רוצה את זה בשביל זה, בשביל לא להתלונן. כאילו שהמדד יהיה שהוא לא מתלונן. המצב התודעתי זה בעצם לא להגיע לרמה גבוהה להבין שאתה... ולמה אתה רוצה להגיע לרמה גבוהה להבין שאתה? שאתה בעצם המצב, ולמה אתה רוצה לה... לא מתלונן. בטוח? לא יודעת. את לא יודעת, אז למה את רוצה את זה אם את לא יודעת אם זה הביא אותך? היה אחד שנסע, נסע, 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 שאלו אותו איפה אתה נוסע, הוא נסע לצפון. אמרו לו, למה אתה נוסע לצפון? אמר, כי אני חושב ששם נמצא עבודה. אמרו לו, אולי עבודה בדרום. מה, מי אמר שזה בצפון? אולי זה בדרום. אני רוצה להגיע לשם. אז שאם תהיה שם, אתה תהיה מרוצה, אני לא יודע. אז למה אתה נוסע עד לשם? אתה יכול להישאר פה. אז הוא אמר, אבל לפחות אני רוצה לנסות. לפחות ננסה משהו. אמרו לו, אוקיי, אז למה לצפון? תיסע לדרום. אולי תנסה להישאר במקום, אולי זה גם יקרה מעצמם. כשאתה נוסע לדרום, לצפון, אתה מתרחק מהדרום. אז אולי כבר עדיף שתשאר איפה שאתה. אתה צריך להגיד מה אתה רוצה. טוב, בכל מקרה, לאיפה הגענו? עכשיו הערה על זה? כן. אני חושב שבגלל שמבחינתו זה רצון פחות מוגדר מאשר. מה? כן, כי מצב תודעתי... זה הרצון הכי מוגדר. לא, כי נגיד מצב תודעתי... הכל פילסופים, אני מסביר לך, ילד קטן. תסביר. אוקיי, תסביר. כי כשהוא אומר, אני רוצה מצב תודעתי הכי טוב, זה לא מוגדר, כי אפשר להכניס שם מה שרוצים. לכן, מזה כאילו, הוא לא יכול להרגיש רע עם זה. הוא לא יכול להגיד גם אולי אני לא ארצה את זה, כי זה לא מוגדר. עוד פעם, מה אתה אומר? מצב תודעתי הכי טוב שאדם יכול להגיע אליו, או מה זה, או עושר, זה עדיין מבחינת האדם, נגיד מבחינתי זה לא מוגדר. אבל כשאני אומר שאני רוצה רצון מוגדר מסוים, אז אני רואה שאני לא באמת רוצה אותו. נכון, אבל הוא לא הגדיר רצון מוגדר מסוים. זה מסוים, להגיד שאני לא יכול לזה, זה הרבה יותר מוגדר מאשר להגיד, מצב תודעתי הכי טוב, שזה לא מוגדר בכלל. אבל זה בדיוק הפוך. אבל זה בדיוק הפוך, בגלל שזה מוגדר, אז זה יותר ממשי. בדיוק הפוך. לא, לכן הוא רואה בתוכו שהוא לא רוצה את זה. יותר. אני הבנתי, אבל זה נכון, אם אתה אומר, הוא אומר, אני רוצה שלא יהיה לי מינוס, נניח. הוא אומר, מה שאני רוצה, אם לא יהיה לי מינוס, פתרנו את הבעיה. אבל הוא נתן פה הגדרה כללית, אמר, אני רוצה לא להתלונן, אני לא רוצה שיהיה חסר לי דברים. נכון, אבל יחסית ל... הוא לא יכול להגיד לו, אני לא רוצה את זה. כי למה, איך יכול להיות, איך אתה יכול לא לרצות את זה? זה כמו נגיד לך, אם לא יהיה חסר לך שום דבר, עדיין תרצה משהו? לא, כי לא יהיה חסר, אתה לא רוצה. אבל זה הרבה יותר מוגדר מאשר להגיד עושר. מה? זה הרבה יותר מוגדר מאשר להגיד מצב תודעתי, נכון, עושר... נו, אז עדיף להגיד את זה. אז עדיף להגיד את זה. לא, אבל ביחס למצב תודעתי כזה או אחר, או למצב עושר, אבל למה הוא רוצה... הרבה יותר מוגדר להגיד, אני לא רוצה לצונן. זה כבר משהו מוגדר, הרבה יותר מוגדר. נו, זה עדיף. לא, אבל במצב המוגדר, האדם רואה שהוא לא רוצה את זה באמת. זה לא נכון. למה אתה תחזור על זה עוד 5 פעמים, אני מסביר לך. אם 6 אולי, אבל תקשיב, אני מסביר לך. תראה, אם זה דבר מוגדר מסוים, אז אתה אומר, אם אני אקבל את זה, אני אהיה מאושר? לא, אתה אוטומטית רואה את שאר החסרונות. אבל אם אתה אומר, אני רוצה משהו מוגדר, אני רוצה שלא יהיה לי חסרונות. אז אם לא יהיה לך חסרונות, אם תקבל את זה, יהיה לך חסרונות? לא. עוד פעם, זה לא מוגדר, זה להגיד, תקשיב, להגיד, אני לא רוצה חסרונות, זה כאילו מוגדר. אבל זה לא מוגדר במובן של, אוקיי, הגדרתי, ויש לי עוד הגדרות נוספות חסרות. אני רוצה שלא יהיה חסר לי כלום. אז אמרנו, זאת ההגדרה המוחלטת מלאה. כן, יכול להיות שהוא... תקשיב, זה לא אמונה. לא, אני גם אומר...
אבל להגיד אני רוצה ש... אבל להגיד אני רוצה ש... תגיד, אני רוצה עושר, אני רוצה מצב תודעתי, או להגיד אני לא רוצה להתכונן. מה אתה מודע? אבל להגיד אני רוצה שלא יהיה לי חיסרון, ובעצם להגיד... סליחה, להגיד אני רוצה שיהיה לי חיסרון, זה להגיד אני חסר את החיסרון, זה אותו דבר. כשהוא אומר אני לא רוצה שיהיה לי חיסרון, בכלל זה גם אני לא רוצה להרגיש שאני חסר את החיסרון. זה כולל הכל. אגב, הוא לא יגדיר שאני לא רוצה חיסרון, זה נדע אחר. לא משנה, בסדר, אני... תעצור, לא רוצה להתלונן. אז אני גם לא רוצה להתלונן על זה שאני, על זה שאני לא מתלונן. בסדר, זה גם כולל. תקשיב, כשבן אדם אומר אני רוצה משהו מוגדר או לא רוצה משהו מוגדר, והוא שואל את עצמו אם זה באמת מה שאני רוצה, התשובה תמיד תהיה לא. כי שום דבר מוגדר לא באמת יכול לשנות את מצבך באופן מוחלט. כי תמיד יהיה עוד חסרונות, עוד הגדרות. אבל הוא לקח פה הגדרה כללית. תקום להגיד, מה אני רוצה? אני רוצה שכל מה שאני רוצה יהיה. בסדר, כאילו... לא יגדיר את זה ככה, אבל. אני לא אמרתי שהוא יגדיר את זה ככה. אני מסביר, הוא יגדיר הגדרה כללית שמקיפה את כל הדברים. רגע, מה יותר מוגדר באמת? להגיד עושר, להגיד מצב תודעתי נכון? זה לא אומר כלום, מה זה עושר בכלל? זה לא... נכון. לכן באמת את זה הוא לא שאלה. תראה, הוא קם בבוקר. את זה הוא לא שאלה, הוא קם בבוקר. זה יותר מוגדר מבחינתו. מה? שנייה, הוא קם בבוקר. את העושר ואת המצב תודעתי לא שאלה, ואת הלא לתלונן שאלה, כי זה יותר מוגדר מבחינתו מאשר העושר והמצב תודעתי. תקשיב לי, הוא קם בבוקר, אתה חושב שאיך שהוא קם בבוקר, כשהוא היה ילד, הוא אמר אני רוצה עושר, או שמישהו דחף לו לראש, אתה יודע, אתה יודע, עושר, עושר, עושר יפתור לך את הבעיה, עושר, עושר. מה זה עושר? הוא קם בבוקר, בכיתה א', אמר, אני... הייתה לו איזו בעיה. אחר כך הייתה לו עוד בעיה, הייתה לו עוד בעיה, ואז הוא אמר, טוב, עכשיו הבנת, אני רוצה להיות מאושר. אבל מישהו דחף לזה, לא מישהו הכניס לזה לראש. זה לא שהוא באמת רצה את זה מלכתחילה. מדהי לדוגמה, היא רוצה כל מיני רצונות ורצונות. עכשיו, זה מה, כשהיא נולדה, היא רצתה את זה? כשהיא נולדה, אמרה, רע לי מזה, טוב לי מזה, היה דברים בסיסיים. עכשיו היא פתאום כבר רוצה ככה, ורוצה ככה, וזה סתם, זה דחפו לזה לראש. מבחינתי... המצב השאלה הראשונה שלי הרבה יותר מבטא את השאלה. ברור, לכן עד הסוף גם לא מצאת את התשובה, כי אתה שואל את השאלה לא נכונה. כי לא להתלונן במציאות, אני מבין שזה... שזה סתם. לא, שזה בן אדם מת לא מתלונן במציאות. אבל בגלל זה אספתי את הלחיות. מה אספק לך? אתה עוד פעם מתלונן. לא, בגלל זה אספתי את הלחיות. איך אני חי ומגיע... תגיד לי, ואם אתה לא תתלונן ואתה מת, נניח. נו, אבל... זה משנה לך? אז בגלל זה אני אוספתי את הלחיות. כי מבחינתי... אתה רוצה להגיד לי, אתה בעצם מתלונן על זה... מבחינתי רק בן אדם שהוא מת, הוא לא מתלונן ומציאות. אוקיי, ויש לך תלונה, אז יש לך תלונה. אתה אומר, אני מתלונן על זה שרק מתים לא מתלוננים, אני רוצה לחיות ולא להתלונן. אז זה גם תלונה. כן. זאת אומרת, אם תצליח למות ולא להתלונן, אז אין בעיה. לחיות זה... מה אתה רוצה בסוף? בסוף מה אתה רוצה? בסוף, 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 מה אתה רוצה? לחיות ולא להתלונן, ואז מה זה ייתן לך? אני רוצה להבין אם אני יכול... לא, אני רוצה להגיע למצב, למצב הכי טוב שאני יכול להגיע אליו, ואם המצב הזה נחשב ל... הכי טוב. לא, לא להתלונן בכלל, אז כן להגיע אליו. אבל לא בטוח שזה לא המצב שיש... מה אתה רוצה? אתה רוצה לא להתלונן בכלל? מה אתה רוצה? לדעת מה האפשרות, מה האפשרות הכי טובה שאני יכול להגיע אליה. ואחר כך מה יהיה? וזה ספק, אם אתה יודע מה האפשרות. ואז להגיע אליו. אוקיי, וכשתגיע אליו מה יקרה? אז לא תרצה, זהו, סיימנו? לא, להאמין ש... ואחרי שתגיע אליו מה יהיה? אם אני מבין שזה הדבר הכי טוב ש... והגעת אליו, ואז תגיע אליו אחר כך מה יהיה? אני אסתפק במה שיש. אז מה אתה רוצה? אסתפק במה שיש. בסדר, נו, זה אותו דבר. זה אותו דבר, אבל זה מבטא יותר את ה... אבל זה השורה התחתונה, בסוף בשורה התחתונה זה אני רוצה להגיע למצב שאני מסתפק במה שיש. ואם אתה לא תסתפק במה שיש, אם אתה תדע מה המצב הכי טוב ותגיע לה ולא תסתפק במה שיש, אתה עדיין רוצה לדעת מה המצב הכי טוב להגיע לה? אני יכול גם לא להגיע למצב הכי טוב ולהסתפק במה שיש. באמת? אז מה ההבדל? תסתפק במה שיש. אז מה ההבדל? כי לא, כי אתה אומר, עכשיו אני מסתפק במה שיש בלית ברירה. אז אני מסתפק במה שיש גם בלית ברירה, נכון? כי אתה אומר, כי אין יותר טוב. כי אם אני מסתפק במה שיש ואני לא אגיע למצב הכי טוב שאני יכול להגיע אליו, זה גם בסדר. אז מה אתה רוצה בסוף? להגיע למצב שאני לא מסתפק במה שיש. שאתה לא מסתפק במה שיש? שכן מסתפק במה שיש. אוקיי, אז אתה רוצה להסתפק במה שיש. כן. זה בסוף? כן. אוקיי. אז במילים אחרות, אתה לא רוצה לא להסתפק במה שיש. זה לא דבר, אתה לא מבין שזה אותו דבר. כן.
אבל האם יש אפשרות כזאת? שאלת אותי, באת אתה שואל אותי עכשיו, נכון? כן. אז מההתחלה, מה אתה רוצה? מההתחלה? לא, מההתחלה, מה אתה רוצה עכשיו? אני רוצה להגיע לתחושה או למצב. עוד פעם אתה רוצה להגיע לתחושה. מה אכפת לך אם זה תחושה או חוסר תחושה? אתה רוצה, אתה רוצה X, תמיד רוצה אותו. אני רוצה? להסתפק במה שיש? אבל זה לא מספק אותי. להיות מרוצה מזה. אתה רוצה להגיד לי שאתה יכול להסתפק במה שיש, בלי להיות מרוצה מזה? אז תגיד אחרת, אני רוצה להיות מרוצה ממה שיש. אני רוצה להיות מרוצה ממה שאין. קצת מרוצה, קצת מרוצה בלב שלם. להסתפק במה שיש ולא להתלונן על זה. לא יודע, משהו כזה. לא, אבל אוקיי, בסדר, בסדר, זה אותו דבר. מכל הכבוד, להיות מרוצה ולא להתלונן על זה. זה אפשר להשיג. כל השאר אני לא יודע, זה אפשר. איך אתה משיג את זה? אתה רוצה את זה באמת? כן. אוקיי. אם מביאים לך מיליון דולר, אתה לוקח? אוקיי, לפני שאני... מביאים לך מיליון דולר, אתה לוקח? כן. למה? בלבל אותם. בשביל מה אבל? לקנות דברים. למה אני רוצה לקנות דברים? אם מביאים לך כיסא גלגלים, אתה לוקח? כן, אני אמכור אותו. גם בשביל למכור אותו. אם אתה במדבר, מביאים לך כיסא גלגלים, אתה גם לוקח? לא. למה לא? אני עשית. לא יודע, שם עליו. אני מסביר לך, אם הבנת שמה שאתה רוצה זה להיות מסופק המציאות ולא להתלונן, אתה חושב שאם יהיה לך מיליון דולר, זה יגרום לך יותר להיות מסופק המציאות ולא להתלונן? כן. באמת? איך? זה תן לי את הרצונות שאני רוצה. ומה יקרה כשיגמר הכסף? ומה יקרה עם זה שיבוא לך רצונות חדשים כי יש לך גם מיליון דולר? מה עשינו בזה בעצם? זה כמו יש לך רצון, בשביל הרצונות שלך מספיק 1,000 שקל, יש לנו גם וידאו על זה פעם, אתה זוכר? אתה זוכר שלנו פעם וידאו שאמרת שמספיק לך רק המשכורת ושאלתי לך אם אתה מחלק יותר, יש שם... אתה לא באמת צריך מיליון דולר, אוקיי? עכשיו, יביאו לך מיליון דולר, מה קורה? שמביאו לך את המיליון דולר, מביאו לך גם כן רצונות חדשים. כן. וגם יגמר לך כסף, אז אתה תשאר בלי כסף, אתה מבין? אז מה עשינו בזה? אז מה שאני רוצה להפסיק לרצות? למלא את הרצון שלי. זה כמעט אותו דבר. נגיד אני רוצה למלא את הרצון ורוצה להפסיק לרצות, זה כמעט אותו דבר. זה כאילו הגדרות שונות, אבל שני מביאות למצב שאתה בסוף נשאר במצב של, אוקיי, אני לא רוצה. אוקיי. אוקיי, אני שבע, אוקיי, אני לא רעב, כאילו, זה אותו דבר כזה. אוקיי. אם מביאים לך מיליון דולר, אתה לוקח? עכשיו כן. למה? כי יש לי רצונות. איזה רצונות? לא משנה. מה שאני בא להגיד, מה שאני מנסה להגיד, ככל שאתה יותר ממוקד ברצון המקורי שלך, ככה פחות מעניין אותך רצונות אחרים. טוב, זה יקדם אותי לרצון שלי. טוב, בוא נתקדם. עכשיו, איך אתה אמור להגיע לרצון? אז מה אתה רוצה בסוף, מה אמרנו? למלא את הרצונות שלך. אוקיי, למלא את הרצונות? משלמות. לא, לא, למלא אותם. אם זה למלא אותם בלי שלמות, אתה יכול ללכת לעבוד, להרוויח כסף ולמלא את הרצונות. למלא את הרצונות שלי כאן. מאיפה הכל מתחיל? מאיפה הכל מתחיל? הרצון הזה שלך, שאתה בא, אני רוצה זה, רוצה זה, למה? מה מניע אותך לשאול אותי את השאלה הזאת? מה השורש על זה? כשאתה אומר לי, אני רוצה ככה ורוצה ככה ורוצה, מה מניע אותך? מה דוחף אותך לשאול אותי את השאלה הזאת? הרצונות שלי לא מתמלאים. יפה, אז תגיד, תקשיב, הרצונות שלי לא מתמלאים. איך לפתור את זה? כן. זה הכל, לך לשורש, אל תלך לסחור, סחור, סחור, סחור. Okay. הרי הסיבה שאתה שואל את כל השאלות האלה, זה כי הרצונות שלך לא מתמלאים. אני רוצה להגיד שלום, הרצונות שלי לא מתמלאים, מה לעשות? ואז אני אגיד לך, הרצונות לא מתמלאים, אז לך, תמלא אותם. תגיד, לא, אני לא רוצה את זה, אני רוצה למצוא פטנט, למלא את כולם במכה וזהו, נכון? אז מה אתה רוצה? אתה אומר, יש לי רצונות לא מלאים, אני רוצה למלא אותם, נכון? Okay. באופן מלא, מוחלט וסופי ולסגור את הנושא, נכון? באופן מוחלט? אתה רוצה למלא אותם אחר כך שיתרוקנו עוד פעם? כי אם כן אתה כבר תהיה במצב הנוכחי, אז אתה יכול להישאר בו. כן.
אתה הבנת? כי אם אחר כך ירוקנו אותם עוד פעם, אז אתה בכל מקרה תהיה מבואס, אז תשאר במצב הנוכחי. יפה, עכשיו איך עושים את זה? על ידי ששואלים, מה האמת? למה? למה מה? תראה, מה אמרתי לך בהתחלה? מה אמרתי לו בהתחלה? אמרתי לו, למה הוא לא מוצא את הפתרון? כי הוא חושב שזה צריך לבוא בצורה מסוימת, וזה צריך לבוא בצורה אחרת. הנה, עד שאני אומר לו, מה הפתרון? הוא אומר, אבל מה הקשר? הנה, מצאתי מה אני רוצה, אבל אתה... בסדר, אני מסביר לך, עכשיו אני מסביר לך את הדרך, הדרך היא בלתי צפויה. אתה מכיר את זה שמגיע פתרון בלתי צפוי? מה? אוקיי, עכשיו אני אקיר פתרון בלתי צפוי, אני מסביר לך. הדרך שלך להיפטר מזה שיש לך רצונות, או הדרך שלך למלא את הרצונות, ילדי, מה אתה מעדיף, להיפטר מהרצונות או למלא את הרצונות? למלא. את כולם אבל. ואחרי שאתה מלא אותם, יהיה לך עדיין רצונות? כן. מלאים. מלאים. מה, אז אתה תרגיש שאתה עדיין רוצה? לא יודע. הם כבר מלאים. אני לא יודע מה יותר טוב. תענה לי למה שאני שאלת, אתה רוצה שהם יהיו מלאים עד הסוף? כן. אוקיי, כשהרצונות יהיו מלאים עד הסוף, אתה תרגיש שאתה רוצה אותם? אתה מרגיש שאתה רוצה שיהיה לך אצבעות ברגל? או בגלל שיש לך, אז אתה לא מרגיש שאתה רוצה את זה? שאני ארגיש שאני רוצה אותם. אה? וגם שיהיו מלאים. למה, אתה בכוח מתעקש לסבול, אתה אומר, גם אם תביא את מה שאני רוצה, אני עדיין רוצה להרגיש שאין לי. איך אני יודע שהם מלאים, אבל? שמה לך לטעם שהם מלאים? אז מה הטעם? מה הטעם? מה הטעם של מה? בשביל מה אתה רוצה לדעת שהם מלאים? בשביל ליהנות. ולמה אתה רוצה ליהנות? כי אתה לא נהנה. אז אם תהנה עד הסוף, אתה כבר לא תוכל יותר ליהנות. אז מה אתה מעדיף? לסבול ולדעת שאתה נהנה, או ליהנות עד הסוף, ולא לדעת שאתה נהנה. מה אתה מעדיף? ליהנות ולדעת שנהנה. ואם זה כרוך בכך שאתה צריך לסבול? אתה מבין בהיגיון שאם אתה נהנה עד הסוף, שאי אפשר ליהנות יותר, אז כאילו אין לך שום חיסרון. אתה לא יכול לדמיין חיסרון, לא יכול לחוות חיסרון, לא יכול להרגיש חיסרון. אז אתה שאלה אם זה אפשרי. אפשרי מה? אם אפשרי גם ליהנות וגם רק ליהנות וגם להבין שאתה נהנה. טוב, מצד האמת אני יכול להגיד לו שכן, אבל לא רוצה ללכת על האופציה שכן. אני רוצה להסביר לו שלא צריך את זה. כשהוא יוותר על זה הוא יקבל את שניהם. מצד האמת אתה יכול לא להיות קיים בכלל, ואף על פי כן להיות קיים. אבל אתה צריך להבין שמצד, אבל אתה תקבל את זה. שאלה אם אני סובל, תקשיב לי רגע אחד. כשאני קיים. מצד האמת בן אדם יכול לא להיות קיים בכלל. בכלל לא להיות קיים. לא קיים בשום מובן, ואף על פי כן להיות קיים ולעשות הכל. אלא מה שאתה תקבל את זה כשתהיה מוכן לא להיות קיים בכלל וזהו. אם תהיה מוכן להיות קיים בכלל וזהו, אז אתה תקבל את שניהם. אבל אם אתה לא תהיה מוכן לקפוץ למים ולוותר על הכל, אתה לא תקבל את זה ולא את זה. אתה הבנת מה אני מסביר? כן. מה הבנת? זה לא משנה מה הבנת, אני רוצה להסביר עוד פעם. בעיקרון, אתה יכול לוותר על הכל, להיות בשלמות מוחלטת, להיות בעין מוחלט, ואף על פי כן לרצות ולעשות ולפעול. אלא מה, שאם אתה תכוון לשם, אז אתה לא באמת מוותר, אתה לא מוותר, לא תקבל מה שאתה רוצה. לא תקבל את הבלתי אפשרי. עכשיו, מצד האמת, השלמות היא מושלמת, אתה לא צריך מעבר לשלמות. עכשיו, אם הוא יהיה מוכן לקפוץ על השלמות המוחלטת, בלב שלם, יפתח לו את האופק החדש, לקבל גם את השלמות וגם את מה שיש מעבר. אבל אם הוא כל הזמן ירצה, לא, אני רוצה את מה שיש מעבר, אז אתה לא תגיע לשלמות. השלמות, לצורך העניין, זה כלום מוחלט. וכלום מוחלט לא חסר כלום. אין כלום, לא חסר כלום. בסדר, לא יודעים כלום, לא חסר כלום. עכשיו, זה הדבר הכי מפחיד, שאתה לא רוצה להגיע לשם, כרגע זה זה. עכשיו, מצד האמת, יכול להיות שם ולקבל גם את מה שיש בהפוך. אבל אם אתה כל הזמן תרצה להישאר בהפוך, אתה אף לא תגיע לשם. לכן אני כרגע אלך איתו על האופציה שאין אפשרות, שזה או זה או זה והוא צריך לבחור. אם הוא יבחר, יהיה לו את שניהם. מי אמר שיהיה לו את שניהם? זה שהמציאות קיימת, זה לא שיהיה לו את שניהם. כי למרות שהיא לא קיימת, במהות שלה אף על פי כן היא קיימת כאילו אצלנו. אבל... זה משפט מחוזי מאוד. זה משפט מחוזי מאוד. מה זה אומר? אני קוראים לזה משפט מחוזית מהגשה של אדם שלו. מה שהמציאות, למרות שהיא לא קיימת במהות, היא כן קיימת. אם תיקח את זה, עכשיו מה זה? זה קיים? יש פרט, נכון? כן.
עכשיו מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, בסוף תגיע לזה שזה כלום. למרות שזה כלום, אף על פי כן זה פה. לא יכול להיות, אבל הנה זה ככה. זה כלום בגלל שאם אני מסתכל... כי תבדוק מה זה, מה זה עשוי, מה זה עשוי, מה זה עשוי, מה זה עשוי, מה זה עשוי. תגיע לזה שזה זמן ומקום, וזמן ומקום עשוי מכלום, וכלום עשוי מאוד יותר כלום, ואף על פי כן יש פה עד שהוא לא כלום. אפשר לכתוב איתו משהו שהוא לא משהו אחר. הבנתי, בבקשה, בסדר. זאת אומרת שלמרות שזה כלום, אף על פי כן זה משהו. נכון. עובדה. למרות שאולי העובדה הזאת לא נכונה, אולי באמת זה רק כלום וזהו, אולי באמת פועט, לא יודע. בכל מקרה, אתה מבחינתך, אה? מה שאתה אומר שקודם אני צריך לרצות להפסיק להתלונן? לא, אני חוזר איתך מההתחלה. מה אתה רוצה, אמרנו? אני רוצה שהרצונות החסרים שלי יתמלאו. ב-100% או לא ב-100%? אם זה לא ב-100%, אתה יכול להישאר במצב הקיים. אני רוצה שהם יתמלאו ב-100%. אוקיי. עכשיו, על פי השכל הישר, אי אפשר למלא את החסרונות ב-100%. על פי היגיון, ולכן צריך למצוא פה פטנט חדש. אתה מבין מה אמרתי? עד כאן? כן. הפטנט החדש זה לשאול את עצמך מה האמת, האם אני בטוח שיש פה חיסרון או לא. ככל שתעשה את זה יותר... האם אני בטוח שיש פה חיסרון? כן. אתה לוקח חיסרון, אתה חושב האם אני בטוח שיש פה חיסרון? כן. שתבינו, לשאול האם אני בטוח שיש חיסרון, זה כמו לשאול האם אני בטוח שיש פה צורה, האם אני בטוח שיש הבדל בין צורה למהות, האם אני בטוח שיש הבדל בין יש להם. האם אני בטוח שיש פה חיסרון, לכאורה, כן, זה חסר את מה שזה לא. זה חסר את מה שזה לא. לשאול האם אני בטוח שיש פה חיסרון, זה בעצם לשאול האם אני בטוח שיש פה צורה ראשונה מהמהות, וזה בעצם לשאול האם אני בטוח שיש הבדל בין יש להם, כי האם זה המהות והיש זה הצורה. וזה מתחיל בשאלה, האם אני בטוח שיש פה חיסרון? האם אני בטוח שיש חיסרון? זה בעצם לשאול, האם אני בטוח שהיש חסר את האין והאין חסר את היש? זה בעצם השאלה הפנימית של זה. אבל זה מתחילים ב... מי אמר שזה רע? איך אני בטוח שזה רע? אולי זה לא רע? שם זה מתחיל. אתה הבנת? כן. אבל זה התקווה היחידה שלך. זה אפשרי וזה התקווה היחידה. שזה גם צורה. ואם לא תצליח, אתה בבעיה. נכון, אז מה? שהוא יחפש את הצורה הזאת, כשהוא נרגיש טוב, ואז הוא נאכל בזה... לא, זה לא מתאים על להרגיש טוב, שיחפש... לא, זה לא נכון, זה לא נכון. זה הצורה, מי החליט שצורה זה רע? לא, לא אומר שצורה זה רע. זה רק אומר שמקודם הוא נאחז במשהו בשביל להגיע למשהו אחר. אבל עכשיו הוא נאחז במשהו שכשהוא יגיע אליו לא יחסר לו שום דבר נוסף. זה המשהו הראשון. אנחנו לא יודעים את זה. אבל יודעים את זה מצד ההגדרה. זה לא נכון. ולמה אתה אומר את מה שאתה אומר עכשיו? אני לא אמרתי את זה. לא, ולמה ביטאת את הרעיון שביטאת עכשיו? אני לא ביטאתי את זה. אוקיי, הוא לא ביטאת, אבל למה הוא ביטא את הרעיון? כי הרעיון שלו פשוט עוזר לו לא להיחס בכלום. אבל למה לי לחפש? כל פעם שיקפוץ לי לראש בוא תחפש, תגיד לא, אבל אם אני אחפש, אני בלוף, אז בוא לא נחפש. וזה היתרון של החשיבה שלו. היתרון הכאילו שנותן. אני, טוב, מה האמת? שצורה לא פותרת לך את הבעיה, בהנחה שהיא לא הצורה הראשונה, אבל זה לא נכון ששום צורה לא פתרת הבעיה, יש צורה שמצד ההגדרה פתרה את הבעיה. כלי דוגמה, אם אתה חפש צורה שנקראת, אני לא רוצה שתהיה לי בעיה, אז אם תמצא את הצורה הזאת, לא תהיה לך בעיה, כי זה ההגדרה של הצורה. תמיד, מצד ההגדרות ומצד האופן היחסי לזה לזה לזה, כי אתה יודע, אם אתה... שנייה, אם אתה אומר, אני רוצה משהו, למה אתה רוצה את זה? כדי שלא תהיה לי בעיה. אוקיי, אבל יכול להיות שתשיג את זה ותהיה לך בעיה. אבל אם אתה רוצה צורה שהצורה עצמה קוראים לה, אני רוצה את הצורה שבה אין לי בעיה. אוקיי, האם יכול להיות שכשתשיג את הצורה שאין לך בעיה, שתהיה לך בעיה? לא. אם באמת השגת את האין בעיה, אז אין בעיה. זה לא בהכרח נכון לומר שפה הדברים מתנהלים לפי שכל, אוקיי? אין שכל, אין משחק. יש שכל, אתה פה בוא לפי שכל. עכשיו, על פי השכל, אתה מכוון לצורה הנכונה. עכשיו, יש צורה שאתה אומר, אם אני אשיג אותה, יכול להיות שעדיין תהיה לי חיסרון. אבל אם תכוון לצורה של אין חיסרון, אז אם אין חיסרון, אז אין חיסרון. זה הגדרה נכונה. אני אומר שזה גם בסדר, שזה גם בסדר, שאם יש בעיה מסוימת, צורה מסוימת, זה בסדר גם לפתור את הצורה הזאת, להחליף את הבעיה הזאת בבעיה אחרת. אבל בינתיים פתרת את הבעיה הזאת. בינתיים פתרת את הבעיה שהיא בצורה כזאת, ואתה מחליף אותה בבעיה אחרת שכרגע היא לא מטרידה לך. אתה כל הזמן מחליף בין צורה לצורה, בין רצון לרצון, אבל כרגע הצורה מסוימת, הרצון המסוים הזה, הוא מוגדר כבעיה. ואתה יכול לפתור אותו בתנאי שאתה מחליף אותו בצורה אחרת שהיא כרגע לא מפריע לך.
נראה לך פחות, נו. זה כמו שיש לך נעל אחת ואתה גם מחליף נעל, מחליף רגל. כן, אבל עדיין אתה צריך את הרגל ועדיין אתה צריך את הזה, אבל אתה... בסדר, אבל הוא כרגע מבחינתי כיוון הצורה הנכונה. שאם הוא השיג אותה, אז הוא... אז מצד ההגדרה הוא מילא את רצונו. מה כמנה הצורה הראשונית? מה את מגיעה? עכשיו אמרתי, הצורה שמצד ההגדרה, שמצד ההגדרה, אם תשיג אותה, לא תמשיך לחפש. זה לא מהות בעצם? לא משנה, אני מגדיר בהגדרה. הוא אומר, אני מחפש X. אני מחפש המהות, X זה הצורה. בסדר? אני אומר, אוקיי, ואם תשיג את ה-X, עדיין תחפש. כן, אז בשביל מה אתה מחפש את ה-X? מה זה ייתן לך? אוקיי, אני מחפש לא לחפש. אם תשיג את הלא לחפש, האם תחפש? לא, כן, לא מחפש. אז זה מהות. אפשר להגיד שזה מהות. מהות החיפוש זה להפסיק לחפש בעיקרון. ולמרות שיש מי שיגיד, לא, אני לא רוצה להפסיק לחפש, כי אם אני אפסיק לחפש, אז זה ישעמם לי. אז אתה מחפש, אז תפסיק גם לחפש שלא ישעמם לך, אולי תיפטר מה לא רוצה שישעמם לי. לא, כי אם לא ישעמם לי, אז אני לא אהיה קיים. אז אוקיי, אז אולי גם תיפטר מה, אני לא רוצה להיות קיים. כי הוא תיפטר מהכל, אז לא תשכח הכל, מלא הכל וזה. אבל לגן אתה אומר להפסיק, למשל להפסיק לרצות לאכול, זה פשוט לא לאכול. מה? להפסיק רצון מסוים, זה, כאילו אם אתה רוצה לא לרצות יותר, אז תפסיק את הרצון הזה. לא. מה שאני הבנתי מה שאמרת עכשיו. לא. כאילו אם אתה כל הזמן רעב ואתה רוצה להפסיק את הרצון הזה... אני שואל אותו, תראה, מה השאלה? כשמישהו בא, שואל אותו, מה יספק אותך, נכון? יש שאלה יותר חשובה, מה יספק אותך? כי אם זה לא יספק אותו, סתם אפשר לעשות דברים, נכון? מה יספק אותך? כשאני אהיה מסופק. לא, מה יספק אותי? כשאתה לא תרצה... מעבר. לא תרצה שמשהו יספק אותך. לא, אני לא אמרתי את זה. מה שאני הבנתי. לא, אנחנו לא, אני לא אמרתי לו תיפטר מזה שאתה רוצה שמשהו יספק לך. לא אמרתי לו את זה. יכול להיות, אבל לא אמרתי לו את זה. הוא צריך להיפטר מכל החסרונות. מה אתה רוצה להגיד? לפי הספר, להגיע, נכון. להגיע נכון. אתה חושב שזה נכון? אתה חושב שזה נכון? מה שאתה הולך לשאול אותי שכף? אני חושב שזה יכול להיות נכון. אז מה אכפת לך איפה זה כתוב? אני רוצה לשאול אותך. מה אכפת לי איפה זה כתוב? אתה חושב שזה נכון? אני רוצה לשאול אותך. אז למה אבל אתה אומר לי איפה זה כתוב? לא משנה איפה זה כתוב. אז למה אמרת איפה זה כתוב? זה כתוב בספר שלי ככה... אבל למה אתה צריך להגיד שזה כתוב שם? אתה כאילו רוצה שאני כאילו אתייחס לזה בכבוד, אני אגיד לך כן, כן. לפעמים תגיד לי שכתוב בספר להיות אלוהים, אתה למה ימי. בתורה. כדי שאתה תתאמת. אפילו אם תגיד לי שאני אמרתי את זה קודם, אתה למה ימי. אוקיי. תשימו לב כשמישהו מביע עמדה, שהוא מצטט את זה בשם מישהו. למה אתה מצטט? אתה חושב שזה נכון? תגיד מה אתה חושב? מה אכפת לי מה מישהו אחר אמר? יותר נוח. האם להגיע למצב, האם להגיע להערה, זה מצב ש... למה אתה עובר נושא? את הדבר הקודם כבר קיבלת? זה אותו נושא. מה הנושא? האם להגיע להערה, זה מצב שבן אדם לא מזדהה יותר עם הישות. לא יודע. או עם... לא יודע, לא הבנתי את השאלה. אין לי את התשובה. אתה מקריא לי שאלה מה כתוב, לי אין תשובה מה כתוב. תשאל אתה, תשאל יפה, עכשיו אתה מדבר, כן. אם אני נגיד לא מזדהה עם... עם הרגשות שלי ועם המחשבות שלי. אני חושב שהם הם לא שלי. אז האם זה מצב שלא אושר? אתה מודע אליהם, אבל אתה חושב שהם לא שלך? כן. צריך תודע אליהם אם הם לא שלך. הם לא שלך בכלל, וצריך אתה מודע אליהם. אם מרביצים למישהו, זה כואב לך? כי אתה מדמם שמרביצים לך, קצת, נכון? אז אם אתה אומר, אני מודע אליהם, אבל הם לא שלי, אז צריך אתה מודע אליהם. אתה קצת מזדהה איתם. כן. אז מה עשינו בזה? אז כל עוד אני מודע אליהם, אז אני... אתה שואל אותי, אני שואל אותך. אותך זה מספק? לא. יפה, אז מה אתה רוצה? אז... מצב שאני מזדהה פחות, אם אני מזדהה פחות, אז אני ארגיש... גם אם תאכל יותר, תהיה פחות רעב. גם כן. אוקיי. נו, אז מה, זה פתר את הבעיה? למרות שאם תאכל יותר, הקיבה תגדל, אז אתה תהיה גם רעב עוד יותר, כן? אם נגיד מצב תודעתי שאני משתמש ב... מתי מצב תודעתי? אם אני חושב, רק כשאני צריך לחשוב.
ואיך אתה יודע שאתה צריך לחשוב? כי אתה חושב על זה? איך אני יודע שאני צריך לחשוב? אתה יודע, אני חושב שאני צריך לחשוב. טוב, בוא נחשוב. אז האם להיות נוכח יותר? נוכח איפה? נוכח בהווה. בהווה? אתה נוכח בהווה. אז איפה אתה נוכח? לא בהווה, לא הבנתי אותך. האם מצב שאני חושב פחות על העתיד או על העבר? ויותר מה זה פחות? אתה חושב על העבר בעתיד או לא חושב עליהם? אני חושב על... כרגע, אבל האם אני אגיע למצב האם זה יעזור לך בכלל לא? למה? יכול להיות שבעבר ובעתיד היה יותר טוב מעכשיו. לפעמים שראה לך עכשיו, אומר לך, תקשיב, תזכר משהו טוב שהיה ומשהו טוב שיהיה. מי יחליט שעובד יותר טוב מהעבר והעתיד? אם לא תחשוב בכלל על העבר והעתיד, זה יפתוח את הבעיה. כי אז גם לא תדע מה קורה כרגע. אוקיי, אבל בנפש שאתה יודע מה היה או מה יהיה. אז כבר מי החליט שעדיף לחשוב על עכשיו? אולי עדיף לחשוב על מה שהיה או שיהיה. תבנת אותי? כן. כשאתה עובד, אם אתה עובד, אז תוך כדי העבודה שקשה לך, או אתה חושב על מה עשית פעם עם הכסף, ועל מה תעשה איתו אחר כך. אתה מעדיף לא לחשוב על מה שקורה כרגע, אתה מבין? כי אם אתה לא תזכור או תזכור מה היה קודם ומה יהיה אחר כך, בשביל מה לעבוד. להיות מורכז רק בעבודה. זה הכי גרוע. למה? אז אתה לא נהנה מכלום. אז אני חייב לחשוב על משהו טוב בשביל... טוב שלא משנה, התשובה היא שזה לא נותן כלום. אם אתה לא חושב על העבר בכלל, או על העתיד בכלל, אם אתה לא חושב על שניהם, אין משמעות לרגע הזה. אוקיי? ואז זה כבר לא משנה כלום. אם אתה חושב על אחד מהם, אז זה כבר לא משנה, אז כבר אתה חושב מה שאתה רוצה. אז באופן יחסי, אם אני אחשוב... יותר? יותר על ההווה. האם המצב יהיה... לא, זה לא, לא. בשום דבר הוא לא יותר טוב. תלוי, אם בהווה יותר טוב לך, אז כן, אם לא, לא. לא, אבל... אם פעם היית עשיר, בוא מעין לך כסף, מה עדיף שאתה חושב על העבר או על ההווה? תלוי, תלוי מה היה בעבר, מה היה בהווה. זה דברים בסיסיים, זה כל ילד מבין את זה. לא, לא. לא, לא. אוקיי. כל ילד שמבין את זה, מבין את זה. איך פתאום ירדת לדברים יחסיים? ראינו במשהו מוחלט, פתאום ירדת לי למטה? אני לא מאמין בשיטה שלך. מה השיטה שלי אומרת? לחשוב, אם אני אחשוב אם באמת יש כיסרון, אם באמת יש, אז החיסרון נעלם. אני לא חושב שזה יקרה. אוקיי, ולכן אתה לא רוצה יותר את הרצון הזה? לא, אז אני רוצה דברים יחסיים. זאת אומרת, ויתרת על הרצון. אני לא, אני כן רוצה את זה, אבל אני לא חושב שזה אפשרי. אוקיי, ולכן? אז זאת אומרת, מה שאתה רוצה באמת, בכל מקרה לא תשיג אותו. כן, אז אני רוצה דברים יחסיים. אז מה זה משנה? מה שאתה באמת רוצה בכל מקרה לא תקבל, אז מה אכפת לך? להיות ביחסית... אם היית מבין מה אמרנו עכשיו, גם היית מגיע לפתרון. אם אני אומר, מה שאני באמת רוצה, אני בכל מקרה לא אקבל. אז זה כבר לא משנה מה תקבל. אם אתה באמת... לא, השאלה הזה קשה לו להבין את זה. כי אם אתה בטוח שמה שאתה רוצה זה משהו מסוים ולא שום דבר מעבר, במילה זה כבר לא משנה מה תקבל מעבר. זה כן משנה, אבל זה כל הבעיה שזה כן משנה. אז אני אסביר למה הוא חושב שזה משנה ולמה זה לא משנה. אם אני אומר, תראה, מה שאני בעיקר רוצה זה את זה. אבל אם לא תביא לי את זה, אני עדיין יש לי העדפות. אבל אם משהו אומר, תראה, הבנתי שמה שאני באמת רוצה, כאילו מה שאני רוצה, זה זה. זהו, תביא לי את זה טוב לי, לא תביא לי את זה רע לי. אוקיי, אז אם לא תביא לי את זה, אז כבר לא אכפת לי מה יקרה. אם תביא לי את זה, גם לא אכפת לי מה יקרה. אבל הוא לא הבין עד הסוף מה הוא רוצה. זה לא נכון שלא אכפת לי מה יקרה, אבל... אני לא אקבל את זה, וכן אכפת לי מה יקרה. תגיד לי, אכפת לך איפה יקברו אותך? לא. למה לא? כי אתה כבר מת, נכון? אבל כל עוד אני חי... מה, אבל מה זה אפשר? אבל אתה מת. כל עוד אני חי, כן אכפת לי. זה אותו דבר, כי אחרי שאתה מת, אתה לא אכפת לך איפה, איך, מה קורה איתך אחרי שאתה מת, אתה כבר מת. אבל אני כרגע חי, מה זאת אומרת? סבבה, אבל אני מנסה להגיד משהו עובר. אני אומר שאם היית מי שזה מה שאתה רוצה, אומרים לך, לא נותנים לך את זה, זה כמו הרגו אותך. ואחרי שהרגו אותך, כבר מה אכפת לך מה יהיה איתך? אכפת לכם ירגו אותך ככה או ככה? זאת הבעיה שלא הרגו אותי. כי אתה לא הבנת שאתה רוצה את זה. אני שמעתי על אחד שהוא מאוד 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 רצה משהו. הוא היה רעב. מאוד רעב. אז הוא הלך לקנות אוכל. הוא היה כל כך רעב שהוא באמצע הלילה כמה שנה הלך לקנות אוכל. אז הוא הגיע למכולת, הוא ראה שהמכולת סגורה. אתה יודע מה הוא עשה? חזר הביתה לישון. עכשיו זה בן אדם רעב? זה רעב? מה אתה אומר, הבנתי שזה מה שאני רוצה, שאלתי אותך, אתה יודע, אני לא מאמין לתשובה, טוב, בוא נעבור לנושא אחר.
מה, איך הגעת לי? מה, כל כך מהר ויתרת על מה שאתה רוצה, כי אתה לא מאמין לי? בדקת, ניסית, חקרת, מסרת את נפשך להשיג את מה שאתה רוצה ולא מצאת וזה, אתה לא מאמין לי, אז התגעשת? כן. באמת, כל כך מהר? איך? אתה שאלת אותי שאלה, נתתי לך תשובה, איך בתוך שתי שניות כבר הספקת לבדוק את הדרך, להבין אותה, לחקור אותה, לגלות שהיא לא נכונה, לגלות שהיא בלתי אפשרית, לוותר על המשימה המקורית ולעבור לנושא אחר? איך? תלמד אותי, בוא נלמד ממך. היא חשיבה מאוד מהירה, רק אם החשיבה כל כך מהירה, זה שקודם לקח לך זמן להבין מה אתה רוצה. אז... רגע, אני לא מבין... זה ליצנות, אני מסביר לך, זה ליצנות. זה לא ליצנות, כי אם אני מבין שזה באמת לא אפשרי, איך זה נותן לי להסתפק? אתה מבין שבאמת זה לא אפשרי? באמת? איך הבנת שזה באמת לא אפשרי? כי אתה לא מאמין לי. ניסית וזה לא עבד לך? כן. באמת? כן. אז אתה לא מאמין, אז לא שאתה לא מאמין לי, אתה יודע שאני טועה. הרבה אנשים ניסו ממנו. אז זה לא שאתה לא מאמין לי, אתה יודע שאני טועה. יכול להיות שאתה לא טועה, אבל... אם ניסית וזה לא עובד, ואני אמר שזה בכוח יעבוד. אתה טועה, אתה טועה. אז תסביר לי. אתה טועה, כי זה לא תלוי ב... זה לא תלוי בבן אדם, אם הוא... בחשיבה של הבן אדם. אם... נגיד אם אני אגיד, אם באמת יש פה חיסרון, חיסרון לא יעלם. זה לא תלוי בו. זה נכון שאם תגיד אם יש פה חיסרון, החיסרון לא יעלם. תגיד לקיר לזוז, הוא לא יזוז. זה נכון. זהו, זה כולם יודעים. נכון. אז מה זה מה שאתה מציע? אני אומר לך, תגיד לקיר, תזוז ולזוז? לא, אתה אמרת, תשאל אם באמת יש פה חיסרון. אני אומר לכם דבר אחד, יבוא יום, מי שיעריך ימים... מה אתה אמרת? אתה אמרת, תשאל אם יש חיסרון. תשאל מה אמרתי? כן. אתה לא יודע מה אמרתי? אתה כבר היית בטוח שזה לא נכון, איך אתה דרך אתה עכשיו מספק מה אמרתי? מה שאני הבנתי... אז תראה מה שהבנת, יכול להיות שהבנת אותי לא נכון? אתה כבר היית בטוח שהבנת, אתה כבר התייאשת, ועכשיו אתה פתאום אומר, אולי לא הבנתי אותו. זה כמו נגיד שאתה זכית בלוטו במספרים, אתה בא לדוכן, והוא אמר לך, יש לך זכייה. עכשיו אתה, בגלל שאתה רגיל שאין לך זכייה, שמעת שאומר, אין זכייה, והלכת. זאת אומרת, רגע, הוא לא אומר לי שיש לי זכייה. לא בטוח אם שמעתי אותו נכון. אתה אומר, אין, אני יודע שאני לא זוכה, מה אתה יודע לזה? והוא אומר שזכית. אני רוצה להסביר משהו, יבוא יום, אצל כל אחד שיחפש מספיק יבוא יום, כשהוא יושב עם עצמו, ויהיה לו מספיק רע, ולא יעזור לו כל הספרים, ולא יעזור לך כל השיטות, ולא יעזור לך כל התרגילים, ואתה תזכור שאליעד הציע לך עצה ועוד לא בדקת אותה באמת. אני רוצה לחזור עליי. תקשיב טוב טוב מה אני אומר. הכל אתה תנסה כבר, אתה תנסה להתרכז ברגע הזה, ולהתרכז ברגע הבא, ולהזדהות עם הרגשות, ולא להזדהות עם הרגשות, ולהכיל אותם, ולא להכיל אותם, ולקבל אותם, ולא... מה שאתה רוצה, אתה תנסה הכל. וזה לא יעבוד לך. בסוף יהיה דבר אחד, שום דבר לא יעבוד, תזכור, יש לנו וידאו. שום דבר לא יעבוד. אוקיי, שמענו, אוקיי. אם היית בטוח בזה לא היית שואל. אם היית בטוח בזה לא היית שואל. תגיד כבר, למה אתה מופיע? הוא אומר דברים חשובים. אני מסביר לך, בסוף יהיה לך מחשבה אחת בראש, תגיד. האם באמת בלב שלם אני יכול להגיד שניסיתי את השיטה שאליעד אמר לי? שאמר לי באמת לקחת את המחשבות ובאמת לשאול האם זאת באמת האמת? אני באמת בטוח שהמחשבות שלי הם אמת. זאת באמת האמת. לא, אני רוצה לדבר על זה. ואז כשאתה תעשה את זה, זה יעבוד. ואז אתה תגיד למה לא עשיתי את זה קודם? הוא אמר לי את זה מההתחלה. אני רוצה לחזור על זה. תחזור. שמעתם? לא, אני פספסתי עכשיו. אני מסביר לך, יש אלפי שיטות להרבה תרגילים. אבל יבוא יום שבן אדם נמצא רע לו ביותר, שאני מאחל לכל אחד שגם יגיע לזה, בסדר? יש בזה גם דברים טובים, כי זה מקדם אותך לשלב הבא. שאתה כל כך רוצה את מה שיש מעבר, שמה שיש פה לא מספק אותך, והסברנו שזה בכלל גם טוב, זה לא רק רע, זה גם טוב וכו'. ואז אתה אומר, טוב, מה הפתרון? ואז אתה מנסה להיות הצופה, להיות המתבונן, להיות נוכח ברגע הזה, להיות נוכח ברגע הבא, לחשוב חיובי, לא, שהכל ניסה לא עבד. אז אתה אומר, גם אני זוכר שפעם אליעד נתן לי איזה הצעה, ואני לא באמת יכול להגיד שקיימתי אותה. למרות שפה אתה כאילו מסתלבט כזה, כן, קיימתי ואני הבנתי וזה לא נכון. בסדר. שההצעה היא? ההצעה היא לקחת את המחשבות שאתה חושב, לשאול האם אני בטוח שזאת האמת. האם באמת בלב שלם אני בטוח שזה ככה? האם המחשבה... ברמה הלוגית אתה לא יכול להיות בטוח שזה ככה. זאת אומרת, ברמה הלוגית אתה לא יכול להגיד אני בטוח שזה כאילו, אז לא יכול להיות שאם תשאל את זה, עדיין תהיה בטוח, תהיה לך חיסרון, זה הכל. האם אני בטוח שהמחשבה שלי נכונה?
האם אני בטוח שיש חיסרון? האם אני בטוח זה נכון ההתחלה? האם אני בטוח במשהו? האם אני בטוח במשהו? דוגמה, אתה רואה מולך חיסרון מול העיניים, איפה נגיד ראית חיסרון פעם אחרונה? כל דבר, אני אתה רואה שאתה רעב. אתה רואה משהו, אתה רואה, אני באמת בטוח שאני רעב, ראית אני יודע את זה, אולי אני לא רעב. האם אני בטוח שאני מרגיש שאני חייב? עכשיו תראו, שאני רגע רוצה להסביר משהו, השאלה האם אני בטוח שאני רעב היא לא שאלה נכונה, למה היא לא שאלה נכונה? כי מי שיש לו שכל יודע שגם אם אני בטוח שאני שבע, אני בבעיה. זה לא, כאילו, אני אומר לו, אתה רעב? מי אמר שאתה רעב? אוקיי, אבל מצד אמת זה לא נכון. כי אם יש לך שכל, תמיד אוקיי, אז גם אם אני שבע, אני בחיסרון. אם אני שבע, אני חסר את הרעב, ואם אני רעב, אני חסר את השבע. זה לא משנה. יש מצב שאתה כל כך בריא, שאתה כבר מרגיש רע עם זה. אתה אומר, אני כבר לא מרגיש את עצמי. אתה כאילו אומר, אוקיי, איפה אני ארגיש תחושת כאב? אני רוצה להרגיש כאב, רוצה להרגיש רעב. עכשיו, זה דבר שאנשים היום לא נתקלים בו, אבל בעיקרון, אם אדם יגיע למצב שהוא ירגיש שובע ובריאות וזה, הוא פתאום לא ירגיש את הגוף. הוא כאילו מאבד תחושה, אומר, אין, תתחיל להרביץ את עצמו, רוצה להרגיש שהוא חי. זאת אומרת שגם את הרעב אתה רוצה. זאת אומרת שאם אתה תיקח את התחושות שכואב לך, אני אשאל, מי אמר שכואב לי? אז אם אתה תטיל ספק ואתה תגיע למצב של וואלה, לא כואב לי כלום, אתה גם תהיה בחיסרון. לכן זה לא נכון לומר מי אמר שאתה רעב. מצד ההגדרה הזאת. מצד ההגדרה הזאת, מהבית הזה זה לא נכון לומר. עובדתית, עובדתית בשטח, נכון. עובדתית בשטח, בן אדם כרגע רע לו שהוא רעב. אף אחד לא רע שהוא שבע. בסדר? אבל אני אומר בעיקרון, אם בן אדם יהיה בריא פיקס, 100%, לא חולה, לא רעב, לא צמא, לא עייף, לא זה, לא כלום. הכל, אתה אפילו לא מרגיש שקצוץ, אין, הכל פיקס, אתה כאילו תרגיש את הרוח, אתה תרגיש שאתה נעלם, אתה תגיד, משהו פה לא בסדר, אני חייב להרגיש את הגוף. תרגיש כאילו, נסה להרגיש את התמונה. לכן אני אומר, לשאול מי אמר שאני רעב, זה לא האמת. כי, תגיד, כאילו, אתה רעב, רע לך? עכשיו מי אמר שאתה רעב? זה לא נכון, כי אם אתה יותר חכם, אתה תגלה שגם אם אתה סביר, אתה מבעיה. אנשים לא מאוד, זה לא הגיוני, אבל ככה זה. בסוף אתה רואה שככה זה. לכן השאלה יותר נכונה, זה מי אמר שהרעב חסר את השובע והשובע חסר את הרעב? מי אמר שיש הבדל בין רעב לשבע? כי רק אם אתה לא תבדיל בין רעב לשבע, רק אז אתה תצא מהלופ של אני רוצה להיות רעב ורוצה להיות שבע. אז למה אתה מרגיש יותר חיסרון ברעב מאשר חיסרון ב... כי כרגע אתה מזדהה יותר עם הצורה הזאת. כאילו זה כמו לשאול למה כדור הארץ עגול ולא מרובע. כי יש, יכול להיות גם מרובע באותו מידה, אבל כרגע נבחר שהוא יהיה עגול. כרגע נבחר שאתה תזדהה עם זה ולא עם זה. מה השאלה הכי ממוקדת שצריך לשאול? התשובה לשאלה הזאת היא, אין תשובה לגבי. כמו לשאול, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? לא, בני אדם הגדירו רצח, דברים כאלה כאלה. נכון, באותו מידה יכול להגדיר הפוך, כאילו, זה צריך לה איזה חצי אקראי, חצי סיבתי. אוקיי, אז מה אתה אומר? אתה צריך לקחת חיסרון? עכשיו שלך, מה אני יודע? אני באמת יודע שיש הבדל? איפה שאתה רואה חיסרון? אני באמת בטוח שיש הבדל בין זה להפך שלו? לא לשאול מי אמר שזה רע, מי אמר שזה רע? טוב, אני עוד אחד רוצה לשאול אתכם שאלה ותתרכזו. למה בסופו של דבר בן אדם לא רוצה את מה שיש לו? כאילו, זה לא מדויק מה שאמרתי. יש מצבים שאתה לא רוצה את מה שיש לך, יש מצבים שאתה לא רוצה את מה שאין לך. עכשיו, שאלה כזאת, בסופו של דבר כשאתה לא רוצה משהו במציאות, למה אתה לא רוצה את זה בסופו של דבר? כי אתה חושב שחרר. ולמה אתה חושב שחרר? כדי לרצות את זה. ולמה אתה רוצה את זה יותר? הרגיש כאן. ולמה אתה רוצה להרגיש כאן? אתה חושב שיש הבדל בין זה לזה. ולמה אתה חושב שיש הבדל בין זה? אוקיי, אתה חושב שיש... אני רגע יכול להגיד, אם אתה תיקח דבר שנראה לך רע, אתה תשאל את עצמך, מי אמר שזה רע? אתה לא יכול לתת תשובה לוגית לשאלה מי אמר שזה רע. כי מי אמר שזה רע? מי אמר שרע זה רע? אם אמר שאני לא צריך לסבול, אוקיי? ברמה לוגית אין לזה תשובה, אלא מה? שאף על פי כן אתה לא רוצה את זה. עכשיו אם אתה תלך הפוך, במקום לשאול את עצמך למה אני אומר שזה רע, תשאל שאלה אחרת, האם אני מסוגל לרצות את זה? אז אינטואיטיבית אני אומר לך, לא, לא מסוגל לרצות את זה, לא רוצה שיהיה לי רע. אבל תשאל את עצמך שאלה אחרת, האם ברמה הלוגית אני יכול לרצות את זה? התשובה תהיה כן. ברמה הלוגית, האם אני מסוגל לרצות את זה שמרביצים לי? אז אינטואיציה תגיד לך, לא, אתה לא יכול לרצות שרביצו אותך, אתה לא יכול לרצות שרביצו אותך, השפילו אותך, אוקיי? אבל אז תשאל את עצמך, אוקיי, האם ברמה הלוגית יש משהו שמונע ממני לרצות את זה שרע לי? לא, אז התשובה שתהיה כן. לא, סליחה, אז התשובה תהיה, אוקיי, אני יכול לרצות את זה. אבל אז תהיה שאלה, האם אתה יכול לרצות בלב שלם את זה שנגיד מרביצים לך, אתה יכול לרצות את זה בלב שלם?
לא, אז יפה, אז התשובה תהיה שלא. התשובה תהיה שלא, למה? כי יש חיסרון אובייקטיבי במציאות. התרכזו טוב טוב, במציאות שלנו יש חיסרון, באמת יש פה חיסרון. זה שאתה לא רוצה את המציאות, זה לא רק אתה אשם בזה, גם המציאות אשמה בזה. שהמציאות לא מושלמת, כי שום דבר לא מושלם. מבחינת ההגדרה... אה, בכל דבר. זה מקיים את המציאות. ההגדרה, הסיבה שבסופו של דבר אתה לא רוצה דברים, היא לא בגלל שהם לא מספיק טובים, אלא בגלל שהם דברים. כל דבר הוא חיסרון ביתרון. אתה לא רוצה דברים בגלל שהם דברים. ולא מה? ולא שלמים. אתה לא רוצה, בסופו של דבר, אם אתה תיקח צורה, כל צורה, אני אשאל לך, למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא מסוגל לרצות את זה בלב שלם? למה אני לא רוצה את זה? אתה בסוף תגיע, אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את הצורה הזאת, לא בגלל שהיא משהו. בגלל שהיא צורה, אני לא רוצה אותה, כי היא לא שלמה. צורה זה הפך של שלם. ואז אתה תשאל, אוקיי, אז למה, אם אני לא רוצה את הצורה הזאת כי היא שלמה, אז למה חלק אני רוצה, חלק אני לא רוצה? אז יש פה כמה תשובות. תשובה ראשונה, נכון, כשאתה תבין את זה, אתה באמת כבר לא רוצה את זה שום צורה. התשובה השנייה, באופן יחסי, אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה, בדיוק כמו אותו סיבה שיש פה כדור הארץ עגול ולא מרובע. אין איזה תשובה מוחלטת, אבל מה שבטוח לנו, שאם זה המושלם, לא היית יכול לרצות את זה. הסברתי את זה הרבה פעמים, זאת אומרת, אין תשובה מוחלטת לשאלה, כאילו אם הבנת בסוף, אני לא רוצה את הצורה כי היא צורה, אז אוטומטית נוצרת השאלה, אז למה אני לא רוצה את הצורה הזאת ולא את זאת? כי זה סוג של הטעיה כזאת. נניח, נגיד שאתה מנסה לבנות משחק, שאנשים ירדפו אחרי הזנב של עצמם, יתעלל בהם. יתעלל ברצונות, אלא מה? שאם תמיד יהיה להם רע, הם יחשפו אותך מהר. וזה, עלינו על זה, תמיד רע לנו, למה רע לנו? אה, זה לא מושלם, אוקיי, לא רוצה את המשחק. אז מה, עשו? אומרים, בוא ניתן לך חלק, תרצה חלק, לא תרצה, ונחליף לך אותה וזה, העיקר שלא תקלוט מה קורה פה. אבל מה באמת קורה פה? שיש לך צורה, הצורה לא מושלמת, אתה תמיד תרדוף למלא אותה. יביאו לך את הצורה הפוכה, תגיע לקצה, עכשיו אני רוצה בכלל את השני, איך זה קרה? עכשיו גילית, אז תחזור לשני, אני רוצה את ההוא, ואז תבין בסוף מה אתה רוצה. אתה תנוח מספיק זמן, אתה תרצה לעבוד, אתה תעבוד מספיק זמן, אתה תרצה לנוח, אלא מה? שאתה אף פעם לא נח מספיק, ואתה אף פעם לא עובד מספיק כדי להבין שאתה לא רוצה לא את זה ולא את זה. זה ידוע, לא. ידוע, אבל לא בחוויה, כי אם זה בחוויה ידוע, אתה מפסיק לנוח. החיה זה כל הזמן. אם זה בחוויה ידוע, ידוע באופן יחסי, באופן יחסי זה ידוע. אני לא תפסיק לנוח, כי אם אתה חווה את זה. אם אתה בטוח ב-100% שאם תהיה שם, זה לא יספק אותך, למה לנסוע לשם? מאותו סיבה שאתה יושב פה, אנחנו נכנסים לאותו שאלה. שום דבר לא מספק לך. שום דבר לא מספק, אני מבין את זה, אני משחק את המשחק, ויאללה, עד שנמות. אבל יש כל הזמן את השאלה שחלק כן מספק. אז אתה מניח שתמות. מניח כל מיני דברים. אתה מניח שתמות, ואם היית יודע שזה לנצח יימשך, אין למות, לא מתים, לנצח זה נמשך. אז נמשיך, לא נמשיך, אז כן נמשיך. אני, זה באופן יחסי זה נכון, באופן יחסי אתה לא מבין את זה עד הסוף, כי אם בלב שלם היית בטוח שכשתהיה שם זה לא ייתן לך כלום, היית הולך לעשות את זה? עכשיו אני אגיד לך, לך תיקח את האוויר משם, תביא אותו לפה. זה בדיוק כמו אותה סיבה. כשיש שם אוויר, תביא אותו לפה. למה אתה לא תאמר, מה? זה לא ייתן לי כלום. אני אגיד לך, לך תביא את המים משם לפה. טוב, זה נותן לי משהו. אבל אם אתה בטוח בלב שלם שזה לא נותן לך כלום, אז למה ללכת להביא? אז למה אתה אוכל? זה לא משנה, אז גם אני דפוק, בסדר? זה לא משנה. אז אני דפוק, זה מה שאני אומר, אני דפוק. לא, אבל אני אסביר לך שברמה הלוגית, בנאדם שמבין ב-100% שאם מה שלא יהיה לו הוא לא יהיה מרוצה, אז הוא לא יעשה כלום. זה לא נכון. בעיניך, בעיניי זה לא נכון משמעות. אין פה בעיניי, תסביר למה. כי אני יודע שבכל מקרה שאם אני אוכל, מתי שהוא... אבל זה לא בלב שלם, זה לא ברור לך. אני יודע שזה לא בלב שלם. לא, זה ברור שאתה חושב שאם תאכל אתה תהיה רעב, אבל זה לא ברור לך שאתה גמרה לך מזה שאתה שבע. זה מה שאני אומר, שאני יודע שאני לא בלב שלם יהיה שבע. עדיין אם אני אוכל עכשיו יהיה שבע. לא, אתה לא עושה, תקשיב, תקשיב, אם חסר לך, אם אתה צריך 2 שקל, אתה בחנות, אתה צריך 2 שקל, ויש לך שקל אחד. כן. אתה אומר, הלוואי שהיה לי גם שקל בעד השנייה, אז מה אתה תעשה? אתה תיקח את השקל פה, תשים פה, תגיד, לא, הנה, עכשיו יש לי פה עוד שקל? זה מה שאני עושה. זה לא נתן כלום. נכון שזה לא נותן. אבל אתה לא עושה את זה במציאות, למה? כי זה, אתה בטוח שזה לא נותן כלום, אתה לא מעניין. זה לא נותן לי כלום, לקחתי מפה, שמתי פה, נכון? זה נתן באופן יחסי ולא באופן מוחלט. במציאות, אתה עושה את זה, שאתה בחנות, אתה צריך לקנות משהו, אתה מעביר שקל, חסר לך זה 2 שקל, אתה מעביר שקל מיד ימין ליד שמאל, כדי שיהיה לך 2. אבל זה לא נהיה 2. אבל זה אותו דבר. זה לא מתמלא אף פעם. מאותו סיבה שאתה התחלת את כל השיחה בזה, שלמה אני בוחר את זה ולא את זה? מאותו סיבה שאתה התחלת את השיחה. אני מחבר, אז אני מסביר לך למה. אז אתה בוחר את זה ולא את זה, כי אתה לא באמת יודע שהחיסרון הוא בעצם זה שזה צורה. מה אני אומר? רבי נחמן אמר, והנה אני מצטט את רבי נחמן, בתורה נ"א, כשתגיעו למקום אבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים, שנאמר דובר שקרים לא יקרון לנגד עיניי.
מה זה נקרא כשתגיעו למקום אבני שיש טהור? הוא אומר, מה זה שיש טהור? כשתגיעו למקום אבני, אבני זה אב ובן, כאילו שהמציאות התפצלה לשתיים, שיש זה שיש, טהור זה שיש טומאה וטהרה, אל תגידו מים מים. שנאמר דובר שקרים לא ייפול לנגד עיניי, מה זה נקרא מים מים? הוא אומר כי המרדף אחרי התאוות זה כמו לשתות מי ים. שככל שאתה שותה אותם יותר, ככה אתה בעצם אומר, אני רוצה עוד מים, אני רוצה עוד מים. אבל אל תעשה את זה, זה גם תעבור. הנה, כי השותה, בסדר, שנייה. שם המלוכים, כי השותה מים מרווה צימונו, אך השותה מים מלוכים לא די שאינו מרווה צימונו, אלא שמוסיף צימון לצימונו, עד שצריך לשתות מים אחרים לחבות צימונו. אבל כן נקרא שקר מים מים. שזה גם תעבור. בואו נמשיך. אני מסביר אותם. בכל מקרה, החיסרון היחיד האובייקטיבי שיש במציאות, אם אתה תשאל את עצמך, האם אני מסוגל ברמה הלוגית לרצות משהו מסוים בלב שלם, התשובה תהיה לא. אני לא מסוגל לעולם לרצות משהו בלב שלם, כי הוא לא מושלם. לצד הגדרתו. כי אין דבר כזה. לא כן דבר כזה, כי הוא לא מושלם. לא, המציאות כמציאות היא שלמה. מסך כל הדברים. המציאות היא שלמה. אז אני יכול לרצות אותה בלב שלם, במציאות. אבל את המציאות כיחידה, אבל לא את הצורה. המציאות כיחידה. היא כיחידה אחת, וגם היא לא באמת מושלמת, כי היא לצורות שלה וכו'. מה נגיד, המציאות היא סך כל הדברים, וסך כל הדברים זה שלם, בסדר? בהגדרה. אבל אתה אומר, זה לא סך כל הדברים, כשאני רעב, אני לא שמח, כשאני שמח, אני לא רעב, לכן אני אף פעם לא יכול לרצות דבר ב-100%. אני יכול לרצות ב-100% את שאר הדברים, את סך הכל הדברים? אני יכול לרצות בלב שלם את סך הכל הדברים? אתה תוכל לרצות משהו רק כשתקבל את הדבר והיפוכו בו זמנית. אני יכול לרצות רק בלב שלם את הדבר והיפוכו בו זמנית? אם תקבל דבר עם פרחו בו זמנית, אתה כבר לא יחסך כלום. אני יכול לרצות את זה? אה? אני יכול לרצות את זה בלב שלם? אתה, כן. אם תקבל את זה, אז כן. למרות שבהגדרה, להגיד לרצות את זה, אין מעבר לזה. אז אין מעבר לזה? אין מעבר לזה. אז אני יכול לרצות את זה? מה שאין מעבר לזה? אתה יכול לא לרצות את זה. לא משנה. טוב, בוא נמשיך בסיפור. בוא נמשיך לסיפור. אני מסביר עוד פעם. בסוף, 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 מה שחסר לך זה שיש לך חיסרון. ברמה הלוגית, אם אתה תשאל מי אמר שיש פה חיסרון, האם אני בטוח שיש חיסרון, אתה לא יכול להיות בטוח שיש חיסרון, ולכן לא יהיה חיסרון. מה שאתה אומר? אוקיי, עכשיו, מה אתה חושב על זה? כל מה שאני עשית את זה וזה לא עבד לך. כן. את מה שאני הצעתי עד הסוף ניסית וזה לא עבד. מה אנשים עושה? אה? מה אנשים עושה? אתה מכיר אותם אישית? כן. אוקיי, יפה, נעים מאוד. איך תודה שהם ניסו? חשבו הרבה מחשבות. לא, איך תודה שהם ניסו את מה שאני אמרתי עד הסוף? הם ניסו הרבה דברים. איך תודה שאת מה שאני אמרתי הם ניסו עד הסוף? רגע, הוא אמר שהוא ניסה את זה עד הסוף? איך אתה יודע שהם ניסו את זה עד הסוף? איך אתה יודע שאת מה שאני לא תמצא לזה? כי עליי הם הרבה זמן פנימה. אבל איך אתה... אז נשמע, בזמן הם פנימה עשו דברים אחרים. אתה ראית פעם קרנף מאושר? אבל היה לו בזמן פנוי. כן, ראיתי, כן. אז אולי תשאל את הקרנף מה לעשות. יש לי שאלה. דבר. אם עכשיו כואב לי הראש, ואתה עוזר לי עם העניין הזה של החקירה הזאת, של ה... אז אני מגיע, אני יכול להגיע למצב שאני בכלל אשכח שכואב לי הראש. אולי. פיזית. אוקיי. ו? זאת אומרת, אני אעלה במחשבה שלי... ברמת העיקרון, אתה... מעל העניין הזה. מבית מסוים אתה אמור לצאת מהלופ. שזה כבר אין לך כואב הראש או לא כואב הראש. זה לא שתשכח שכואב הראש, אתה גם לא תדע שהוא לא כואב. אתה לא תדע מה זה כואב או לא כואב. אני לא אהיה בכלל שם. לא תהיה בשום מקום. טוב, מה הבנו? אני אסכם. תקשיב. מה, שתי שאלה? שאל שאלה, מה השאלה? האם התהליך הזה זה תהליך רגשי או תהליך שכלי? גם וגם. מה זה יותר? שניהם באותו מידה. אתה צריך להשתמש בשכל עד הסוף, ולהשתמש ברגש עד הסוף. אתה צריך להרגיש משהו שאי אפשר להרגיש אותו, ולהבין משהו שאי אפשר להבין אותו.
אז איך אני יודע שהבנתי את זה? כשלא יהיה לך יותר שאלות. כשלא תוכל לשאול את עצמך איך אני יודע שהבנתי את זה. איך אני יודע שאני מתקדם בתהליך? איך אתה יודע שאתה מתקדם? כן, שאני בכיוון הנכון. איך אתה יודע שאתה בכיוון הנכון? אתה רוצה תשובה מוחלטת או יחסית? יחסית. אם אתה עושה את זה יותר, אז אתה בכיוון הנכון. אתה רוצה תשובה מוחלטת עד שלא הגעת לסוף, אתה לא יודע שאתה בכיוון הנכון. האם בן אדם טיפש יכול להגיע למצב הזה? יותר בקלות אפילו. סתם, סתם, זה לא יותר בקלות, זה לא. אותו דבר, אותו רמת קושי. לא צריך לסכל אז? אתה צריך להיות, אם המטרה היא להיות לא טיפש ולא חכם, אז מה יותר קל להגיע לזה אם אתה טיפש או אתה חכם? אם המטרה היא להגיע למצב שאין אצלך הבדל בין חכם לטיפש, אז איך יותר קל להתחיל מהחכם או מהטיפש? לא עם הבעיה, באותו בעיה אפילו. שני באותו בעיה ולא משנה? אם צריך שלא יהיה הבדל בין משהו למשהו, מה יותר קל להתחיל, אם יש את זה או אין את זה? לא משנה, זה אותו רמת קושי. מה אתה חושב, שאתה חכם או טיפש? טיפש. אוקיי, זה יותר קל. בתור טיפש יש לך הרבה שאלות. אז אם זה אותו באותה רמה, אז מה יעזור לי לחשוב?